די, מספיק. מה קרה? כל היום אומרים לי שאי אפשר להשקיע יותר במרכז. המחירים לא סבירים. אנשים שצברו הון לא רוצים להשקיע יותר במרכז. אבל את יכולה להבין למה הם מתכוונים. אני מסתכלת על זה לגמרי אחרת. השקעה טובה בנדל"ן צריכה רגליים על הקרקע. השקעה נכונה בונה לך עתיד. בסדר, אבל שוב, אנחנו חוזרים לדבר על רף הכניסה. לכי תשימי עכשיו מקדמה עצומה ועוד משכנתה על הראש, זה לא פשוט. יש עוד אפשרות להיות בעלים של קרקע במרכז הארץ, במחיר נגיש, במיקום מעולה. כל מה שצריך זה לדעת להיכנס בזמן. למה את מתכוונת? פרויקט חדש של קרקע בפריים לוקיישן בפתח תקווה. תגידי, אבל זה לא לוקח שנים הדברים האלה? לכי תדעי בכלל מתי יבנו שם. לא הפרויקט הזה. כאן יש הזדמנות קרקע ייחודית. עיריית פתח תקווה היא גם היזמית וגם הגוף המתכנן. הפרויקט כבר עבר ועדה ויש תוכניות מפורטות לכל המתחם. לפי מה שאת אומרת, רכישת קרקע בפרויקט הזה היא הזדמנות נדירה. הזדמנות של פעם בעשור? זו ההזדמנות שלך להיות בעלים של קרקע במיקום מעולה במרכז הארץ. גם שלכם, בואו לשים רגליים על הקרקע. בואו לפגישה אצלנו להשקיע ולבנות לכם עתיד.